חששנו שזה מה שיקרה, שבאמת הזמן יעבור, וקצת נשכח את הזוועות, וקצת נתרחק מהתחושה הזאת שאין מה לעשות, מוכרחים להשמיד את האויב הזה. והנה עכשיו שומעים כבר קולות שיש יותר מדי הרג, ויש כלי תקשורת שכבר מדברים על אולי לסגת, ובידיעות אחרונות כותבים מאמרים שאולי כדאי לעצור, ואתה רואה את הטפטופים מתחילים, ואנשים שוכחים, רק אמרנו את זה קודם, כפיר ביבס בן שנה ציין אתמול יום הולדת בשבי של הרוצחים האלה. וזה פשוט לא יאמן שיש פה אנשים שלא מבינים על מה אנחנו נלחמים, שכבר מתחילים לעשות פה חישובים טקטיים, כאילו מדובר בעוד איזה אירוע שישראל מעורבת בו, עוד איזה אירוע צבאי או אירוע אחר, ופשוט מפספסים את התמונה לחלוטין. ואוי לנו, אוי לנו, אם ככל שהזמן יעבור, אנחנו, אתה יודע, נתרחק מהזוועה הזאת של השבעה באוקטובר. כמו שלהבדיל, או לא להבדיל, את השואה לא שכחנו, ולגרמנים לא סלחנו. גם את השואה הקטנה הזאת שעברנו בשבעה באוקטובר לא שכחנו, ואנחנו בטח לא מתכוונים עכשיו לעשות חישובים טקטיים ואחרים לפני שאנחנו באמת מכחידים את האויב הזה. אין לנו דרך אחרת, שי. ממש, אני לא מצליח להבין, אני קורא מאמרים, אתה יודע, אני גם שמתי לי ממש כציווי, אני לא מלכלך על עיתונאים, לא מלכלך על כלי תקשורת, זה לא הסגנון שלי. אבל בשם אלוהים, אנשים, אתם לא זוכרים מה היה פה. לא היה לפני 5 שנים. 3 חודשים, זה הכל. עברנו פה 3 חודשים, שלשום 3 חודשים, מאז האסון הזה, ואנשים פה כבר חושבים שזה צוק ענן, צוק איתן משופר. לא, חברים, זו מלחמה קיומית. ואיבדנו, נרצחו 1,400 איש, ומעל 200 חיילים נפלו בקרבות, מעבר לאלה שנרצחו. ואנשים פה כבר, יאללה, בוא ניסוג, בוא נמצא דרך. לא מדבר על כלי תקשורת שאומרים, אוי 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 על העזתים, באמת. ומה, מישהו פה רוצה לרצוח ילדים? מישהו פה רוצה לפגוע בנשים? מישהו פה רוצה חס ושלום? אבל מה לעשות? האומה הזאת, האנשים האלה, חבורת האנשים האלה, כולל הבלתי מעורבים, כולה רוצה בהשמדתנו. אתה קורא סקרים. מה אתה יכול לעשות מול אנשים שרוצים בהשמדתך? להגיד, טוב, בסדר, הרגנו מספיק, בוא נחזור עכשיו ארצה ונחזור לחיינו כאילו כלום. לא, אי אפשר לחזור לחיינו כאילו כלום. נכפתה לנו מלחמה, ואם לא ננצח את המלחמה הזאת, המלחמה הבאה שתהיה אולי באמת מלחמה שישראל תהיה בה בסכנה קיומית, אם אנחנו עכשיו לא בסכנה קיומית. לא מבין את האנשים האלה, אבל אתה רואה את החיילים האלה, אתה רואה את הלוחמים האלה, אתה אומר, טוב, לפחות הם יודעים, לפחות שמה הם יודעים בדיוק מה הם עושים ועל מה הם נלחמים. לפחות זה. למען העתיד של כולנו. ממש. ואני רוצה גם למסור לכל אותם אנשים שחושבים אולי לסגת, שיביטו בעיניים של אותם משפחות, שאיבדו את היקר להם מכל. ממש. ואני רוצה לראות האם הם מסוגלים לבוא ולהגיד להם שבואו נעצור. ממש. איך אפשר להגיד, באמת, אתה רואה פה את הנופלים מכל המגזרים, מכל העדות, מכל הקבוצות. כולנו בתוך זה. ונפלו פה חיילים דרוזים, ונפלו פה חיילים מוסלמים, ונפלו פה חיילים שהם ילדים של עובדים זרים, ונפלו פה ילדים מקיבוצים ומושבים ומהתנחלויות וחרדים וחילונים ומי לא ומאיפה לא, ואנחנו לא מסתכלים על המפה איפה נהרגו יותר. כולם היו בנינו, כולם היו בנותינו. ולמה שפכנו את הדם הזה? למה איבדנו את הילדים והילדות האלה? בשביל מה? אני לא מבין. אפילו לא הזכרנו את כל הפצועים. ברור, ברור, זה בכלל מה לדבר. תמשיך, דורג'. איתך בכל מילה, וגם הזכרת רק מילה גם על אותם בלתי מעורבים. אז כל מי שחשב ככה, שיחזור רגע לשבעה באוקטובר, שיחזור לראות את אותם תמונות מעזה, עם אותן חלוקת סוכריות וקלאות, ואני לא יודע מה הלך שם, אז יש שם תעודים להכל. אין בלתי מעורבים. ממש ככה.